אני באמת, למה כל כל הבתים הם 40? מה הקטע? זה שטויות. לא, אבל אתה לא יכול להגיד באיזה בית. שדדד, תשיגו נשק ומסתכלו קדימה. הם באים לפה. הוא כבר אצלי. איפה? בחוץ לבניין שלך, בתוך הבניין שלך, עולה למעלה. לא, זה אצלי. זה שלי? הרגתי אחד. שני הרגתי. אתה בטוח? כן, הרגתי אותו מחוץ לבניין. סבבה.